פעם שאלו את הרבש"ח איזה תלמיד יזרוק מהישיבה. הרבש"ח אמר, אם זה כמו תפוח בתוך ארגז שהוא מרכיב ומתקלקלים תפוחים אחרים, תוציא אותו. אם הוא לא מרכיב ומקלקלים אחרים, קלקל אחרים, אז אל תזרוק את תלמיד מהבית ספר. זה יסוד. אם הוא מקלקל, יזרוק. אם הוא לא מקלקל, אז יום אחד הוא יהיה טוב.